שלום, כאן תומר נויאוזר, ולפני שאתחיל, רציתי להודות לצוות של פודקאסט מופלא זה על הפלטפורמה שניתנה לי להציג לכם את הפודקאסט שלי, פירורי מידע. עכשיו, לאחר שהקשבתם לסיפורה ההירואי של אלן קלר, אישה שהפכה לסמל, אבא ניקח כמה צעדים אחורה, ונתבונן שנית בחייהם של חרשים ולקויי שמיעה. נפתח עם אריסטו, או יותר נכון בשאלה האם אריסטו טעה. אריסטו היה המלומד הראשון שהתייחס בגילוי לחרשים. במאה הרביעית לפני הספירה הוא קבע כי לא ניתן לחנך חרשים, כיוון שמי שלא יכול לשמוע, לא יכול ללמוד. כאלף שנה מאוחר יותר, המשיכו מלומדים להחזיק בקביעה זו כעובדה. כפועל יוצא מזה, התייחסו אל החרש כאדם נחות, זכויותיו הבסיסיות נשללו ממנו, ובמקומות מסוימים אסור היה לו להינשא או להחזיק ברכוש. בתקופות מסוימות הוא אף חויב להסתובב עם משגיח. נשמע נורא, לא? חלקכם בטח אומרים, טוב, היוונים הקדמונים האלה, מה אפשר לצפות מעובדי האלילים האלו? אז המצב בדתות המונותאיסטיות לא הרבה יותר טוב. אם נסתכל על היהדות והנצרות, היחס לבעלי מוגבלויות הוא מעט פייתי. אנו נוטים לחשוב שהתורה היא דת אומנית ומתחשבת. דבר שהוא בעיקרון נכון, אבל לא תמיד. רצוי לציין שלעומת החרשים, הגישה בעולם העתיק ביחס לעברים הייתה מעט שונה. ביוון העתיקה לדוגמה, רווחה אמונה של עיוור היכולת להתבונן פנימה אין נפש האדם, ובמקרים קיצוניים אף לחזות את שעתיד לקרות. דוגמה לכך ניתן לראות במחזה אדיפוס המלך. גם התורה הדגישה לפני עיוור לא תשים מכשול. היחס לחרשים היה כבר משהו אחר לגמרי. הם היו טיפה פחות מכובדים, ולמרות שקיים ציווי אומר שאסור לקלל חרש, היה מנגד גם איסור שמנע מהם להשתתף בחלק מטקסי המקדש. ולמעשה, חרשים ועברים, לפי התורה, לא הורשו לשמש כידי משפט. בנצרות, המצב היה גרוע אפילו עוד יותר. הקדוש הנוצרי אוגוסטין טען שאם נולד ילד חרש, זה סימן שהאל כועס על חטא כלשהו שנעשה על ידי ההורים. דבר שנראה מעט מוזר, מכיוון שנזירים בנדיקטים היו מתנזרים מדיבור על מנת לכבד את האל. ובכדי להתקשר, הם פיתחו שפה משותפת המזכירה שפת הסימנים. המזל הגדול של מוגבלי השמיעה, ולמעשה של העולם, הגיע יחד עם הרנסנס. כמעט 2,000 שנה אחרי אריסטו, החליטו המלומדים להכריז תיגר על אריסטו, וללמד את אלה שנחשבו כבלתי ניתנים ללימוד. למעשה, הניצחון על אריסטו לא מיוחס לאדם אחד, אלא לשלושה אנשים יוצאי דופן. הראשון היה ג'רנמו קרדנו. רופא איטלקי שהבין שניתן ללמד גם חרשים בזכות המילה הכתובה, והתמריץ העיקרי שלו היה העובדה שבנו נולד חרש. באותו זמן, בספרד, פדרו פונס דה ליון, שהיה גם נזיר וגם מורה מאוד מוכשר, נזכר על ידי מספר משפחות עשירות כדי לנסות ללמד את ילדיהם החרשים. ואחרון חביב היה חואן פבלו דה בונט. גם הוא היה נזיר ספרדי שהכיר את פונס דה ליון וראה ששיטותיו עובדות ואימץ אותן. אבל בניגוד לשניים האחרים, תרומתו הגדולה ביותר של בונט היא המורשת שלו. העובדה שהוא יצר את שיטת אותיות א' ב' הראשונה לחרשים. ב-1620 הוא פרסם מדריך לשפה שלו, שבה ציורים מסמלים את הצלילים השונים. אבל גם לאחר שגילו שניתן ללמד חרשים, ללמד את האנשים שהעובדה שאתה חרש לא אומרת שאתה נחות, לקח יותר זמן. בטהובן לדוגמה, שהלך ואיבד את שמיעתו עם הזמן, נחשב לאדם גס רוח ובגדול אדם שלא הכי נעים להיות בחברתו. רק כשקראו את צוואתו, הבינו שהסיבה הייתה הרצון של בטהובן להסתיר את העובדה שהוא הלך ונהיה חרש. דבר שבזמנו נחשב לבושה גדולה, וזה כבר היה בסוף המאה ה-18. היום, בעולם המודרני, ניתן למצוא פתרונות פשוטים למגוון מצבים. איך אדם חרש יודע שיש מישהו בדלת? במקום פעמון דלת המופיע קול, יש מנורה מעבבת. צריך לזכור שמה שעשה את השינוי הגדול הוא לא ספר הלימוד או שפת הסימנים שפותחה מאוחר יחסית. השינוי הגדול הגיע בזכות העובדה שהיו אנשים שלא הסכימו לקבל את הנורמות הפסולות, שסירבו להכיר באדם אחר כנחות מהם וכחסר סיכוי, רק בגלל שהחיים שמו אותו בנקודת פתיחה שונה. הלן קלר היא דוגמה מצוינת לאיך אדם יכול להתגבר על המוגבלויות שלו ולהתעלות מעל האחרים. אבל ההיסטוריה מספקת די הרבה דוגמאות כאלו. בטהובן, שהלחין יצירות מופת למרות העובדה שהוא הפך לחרש מוחלט עם הזמן.
סטיבי וונדר, שהתגבר על העיוורון שלו, וכמובן, סטיבן הוקינג, שהוכיח שאם יש לך מוח תקין, די למצמץ כדי ליצור או לרסק תיאוריות קוסמיות. זהו, מקווה שנהנתם, לילה טוב ושינשן.